אתם שכחתם את 7/10, יש מיליוני סרטונים, לא סטרילים, לא יפים, לא מדברים שם בנועם, רצח ושריפה וטבח ואונס, זה מה שרואים שם. ואם אתם מדברים כמו שאתם מדברים, סימן ששכחתם אותם. ואני לא מוכנה לקבל את המילים הממשלה מפקירה, המדינה מפקירה, מפקירה את החטופים, לא, המדינה לא מפקירה את החטופים. צה"ל הפקיר את כולם בשישי ובשביעי. כן, אז הייתה הפקרה, שאני חושבת שהייתה בגידה. הייתה הפקרה, לא היה צה"ל. אף אחד לא עשה מה שהיה צריך לעשות. עושים שמיניות באוויר בשביל להביא את החטופים. נותנים לחמאס אוכל ומים, נותנים לו זמן להתארגן, וזה הפקרה? מסכנים חיילים שלנו, נהרגו כמה נהרגו? ספרתם כמה נהרגו בגלל כל תהליכי העסקאות האלו, חודשים על חודשים? איזה הפקרה זאת? עצם העובדה שנכנעים לעסקאות של חמאס זה הפקרה. הפקרה של העוטף, הפקרה של החיילים שנלחמים, הפקרה של העתיד שלנו, הפקרה של זכר של כל אלו שנרצחו. מה זה לתת להם אוכל ושתייה? מה זה לתת להם פסק זמן? אם אחרי טבח כזה אנחנו לא נלך למלחמת השמדה של החמאס הזה וכל מה שיש שם, אז אנחנו יכולים לקפל את העסק. מתי נבין? אני מתביישת, דרך אגב, אני ממש מתביישת שרק אחרי דבר כזה אנחנו באים בהפגנות וצעקות וועדות. למה? בפיגועים אחרים לא היינו צריכים לעשות את זה? בהדר גולדינג לא היינו צריכים לעשות את זה? למה נזכרנו עכשיו? כי זה מסה? כי זה פוליטי עוזר לצדדים מסוימים בפוליטיקה? זה שקר. זה שקר. קבלו אחריות לכל העם. אף אחד בעוטף לא יכול לחיות בצורה כזאת. חמאס רוצה להישאר שמה. וזה הצליח לו, החטיפה הזאת הצליח לו. מה שקורה פה זה אומר שהצליח לו. כל הדיבורים על להפסיק, הצליח לו. אסור לנו להרשות שזה יקרה. תודה.